שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב, מוזמנים לצפות באתר שלנו ולעקוב אחרינו בכל הרשתות, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, טוויטר, יוטיוב, וואטסאפ, מה שאתם רוצים, הכל אנחנו נמצאים שם. נמצא איתנו עודד הרוש, כתב ומגיש בכאן 11, עודד שלום. שלום שלום, מה נשמע? מצוין, שנייה לפני שמתחילים, חסות. הקורס הדיגיטלי ריפוי תזונתי למחלות נפוצות עם הנטורופת אליהו שכטר. לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. אני לפני שאתן לעודד לדבר, אפתח ואומר כמי שמצוי וחי לא מעט ברשתות החברתיות, גם אני נחשף לעניין שעודד מעלה בתוכנית שלו. השיח הולך ומקצין, אנחנו רואים את זה גם בכנסת, אנחנו רואים את השיח גם בוועדות הכנסת, כולם מחכים לזום של המצלמה ולהראות כמה הם יכולים להיות יותר קיצוניים מזה שדיבר לפניהם. לא משנה אם זה ימין, אם זה שמאל, אם זה דתי, חילוני, כל אחד עושה תחרות מי קיצוני יותר, ואנחנו רואים את זה ברשתות החברתיות. הלייקים באים למי שמקצין, הלייקים באים למי שמעליב, למי שמכפיש. עודד הרוש, אתה עשית תוכנית על הנושא הזה, אפילו זה סדרה של תוכניות בכאן 11. בוא תספר לנו איך זה נראה. אז קודם כל, לפני התוכנית, מה שקדם לתוכנית הזאת, זה בעקבות הרבה תורי דעה שאני עושה בתאגיד, אחת ההודעות שקיבלתי לפרטי הייתה דוס מתונף, הלוואי ותקבור את כל הילדים שלך. אני 5 שנים בתאגיד, הודעה כזאת מעולם לא קיבלתי, והרגשתי שזה כבר נקודה קיצונית שכבר מתחילה להיות מאוד מאוד אישית. לא חשוך, לא... הלוואי ותקבור את הילדים שלך, זה באמת רמה אחת ואולי כמה מעל. בעקבות הדבר הזה עשיתי טור דעה פשוט בתאגיד על בואו ננמיך את הלהבות. זה נשמע מאוד צחי, אבל למעשה הראיתי לאורך ההיסטוריה, אנחנו ממש קרובים גם לימים האלה, י"ז בתמוז, 9 באב, איך אותה מציאות חוזרת על עצמה פעם אחר פעם, ולמעשה אנחנו אלה שמחריבים במו ידינו. נתקלתי דרך אגב, אני זוכר בספר מלחמת היהודים של יוספוס פלביוס, יוסף בן מתתיהו, אז בהקדמה לספר מלחמת היהודים, הוא כותב שם שטיטוס אמר בדיעבד, לא אנחנו החרבנו את בית המקדש, היהודים עשו את העבודה בשבילנו. ואני זוכר את המשפט הזה בהקדמה של הספר כמו חץ ללב. בעקבות הדבר הזה עשיתי את אותו טור דעה, שמתאר את ההיסטוריה ואיך ההיסטוריה חוזרת על עצמה ואיך אין לנו מה לתלות את ההרס באחרים. זה רק אנחנו פשוט הורסים את הבית של עצמנו. ממש מלחמת היהודים, מערכה נוספת אחרי 2000 שנות גלות. אחרי הטור דעה הזה קיבלתי מלא תגובות של אוקיי, עודד, טור דעה חזק, סבבה, לא יודע על כמה הוא הגיע, בערך 250,000 צפיות, מה הלאה? ובאמת ניסיתי שזה לא ייסגר בטור דעה, אלא לייצר סדרה כזאת של מפגשים. וכך עלה לי הרעיון למעשה לעשות סדרה בכאן, שנקראת תרגיל בחיבור, שהמטרה שלה לקחת כל פעם כתבים על אותו רצף של שיח, ולהפגיש אותם במסך. אז הפרק הראשון היה בחור גיי חילוני מתל אביב, עם חסיד פלז, שגר כולה 7 דקות ממנו, הם מעולם לא נפגשו, שניהם גרים בתל אביב, ולמעשה נתתי להם להיות יום שלם יחד, והיום הזה הסתיים בחיבוק מרגש ואמיתי, וקשר שממשיך עד היום דרך אגב בין שניהם. הפרק השני, קוריוז קטן דרך אגב, אותו גיי חילוני, הנה אנחנו ממש רואים באמת קטע מתוך הפרק, אותו גיי לימים, הם עכשיו התחילו ללמוד גמרא באופן משותף. נו, מדהים. זה אדוות של אנשים. אבל אותו בחור, תבין, לפני הפרק, כאידיאל, לא אוכל במקומות עם תעודת כשרות. תבין עד לאן הגיעה השנאה שלו למוסדות הדת. הוא רואה תעודת כשרות, הוא אומר, פה אני לא אוכל. דווקא, כדי לא לתמוך במוסד הזה. עד לשם זה הגיע. הפרק השני אמרתי, אוקיי, זה היה דתי וחילוני, בוא נפגיש בעד התנחלויות ונגד התנחלויות. הפגשתי את איה קורם, גם את זה אנחנו רואים עכשיו, עם יעל שבח, אלמנתו של הרב רזיאל שבח. איה קורם, אשת שמאל, מצהירה את זה, מתנגדת נחרצות לרפורמה, משתתפת בהפגנות, עם יעל שבח, פעילה מאוד בהתיישבות, אלמנתו של הרב רזיאל שבח, גם הפרק הזה הסתיים בחיבוק אמיתי, בקשר שממשיך ביניהם עד היום, היא כותבת במקור ראשון, היא כותבת בישראל היום,
ואין לי ספק שהתורי דעה של כל אחת מהן השתנו לאור הפרק הזה, לאור המפגש הזה. אמרתי, הלאה, מה הדבר הבא? הדבר הבא, בוא נלך על הזירה הפוליטית. התפוח אדמה הלוהט הזה שנקרא רפורמה משפטית, ונפגיש מישהי מהצד הימני של המפה הפוליטית, הכי ימין שאני יכול, ושמאל. התחלתי מאורית סטרוק, פנינו לאורית סטרוק, פנינו לדובר שלה, התשובה הייתה חד משמעית. בשמחה, ניפגש עם כל מי שמעוניין. אמרתי, וואלה, כנראה שזאת הולכת להיות משימה יותר פשוטה ממה שחשבתי, ואז פניתי לחברות כנסת מהשמאל, ואחת אחרי השנייה פשוט ענו את אותה תשובה, לא נסכים להיפגש עם קיצונית כמו אורית סטרוק, לא נסכים להיפגש עם חשוכה כמו אורית סטרוק, לא ניתן יד למפגש עם אורית סטרוק, כאילו ביקשתי מהם להיפגש עם אויבת העם, עם אויבת ישראל, עם מרגלת למען האויב, עם פעילת... יאסר ערפאת, למה להשחוק? עם יאסר ערפאת הם הרי רצו להיפגש. אז שאלתי את אחת מהן, תגיד, אם הייתי אומר לך, בוא נעשה שיחה על דו-קיום, והייתי מפגיש אותך עם אחמד טיבי, היא אמרה לי, בשמחה, אבל זה שונה. והדבר הזה, ואני מעריך את הכנות, דרך אגב, אחת אחרת כתבה לי בפרטי, אתם יכולים לשער את השמות, כי אין יותר מדי נשות שמאל קיצוני בכנסת הנוכחית, אתם יכולים לבד להבין פחות או יותר, אבל אחת כתבה לי, תדע לך שברמה היומיומית אנחנו חברות, ואני אפילו מעריכה אותה. אבל על המסך, הבייס שלי לא יוכל להכיל את זה. באותו רגע שאלתי את עצמי, רגע, מי המנהיג, מי המונהג? את חושבת שהמפגש איתה הוא טוב? את מעריכה אותה כפרלמנטרית? את ברת שיח איתה? אבל את מפחדת מהמפגש איתה, כי מה יגידו עליי? עד לאן הגענו? אני פשוט הייתי בהלם מהדבר הזה. וואו, אני חושב שפה פתחת פתח לנושא אחר לגמרי, והוא אפילו חמור שבעתיים מכל הנושא שדיברנו עליו עד עכשיו. מי המנהיג ומי המונהג, אנחנו רואים את זה, זה מתחבר למה שאמרתי בהתחלה. כל מי שעולה היום מחפש את המצלמה, אומר משהו למצלמה, כי הוא לא מדבר אל האנשים הנוכחים בחדר, הוא מדבר אל הבייס, ומעניין אותו אם הבייס יאהב את זה או לא יאהב את זה, והם מסתכלים. מי שזוכר, היה סרטון של נפתלי בנט שהסתיים, וזה נשאר ככה בקצה, השתי שניות בסוף, לפני שהוא חיבר את המצלמה, כמה לייקים יש, או כמה צופים יש, זה מה שהיה שם בסוף. הוא לא יוצא דופן. הם מסתכלים כמה לייקים, מי הגיב להם, מי מקלל אותם, מי עונה להם. אני יכול אישית להעיד שלא פעם ולא פעמיים פוליטיקאים בכבודם בעצמם לא דוברים, מרימים עליי טלפון, למה אתה מבקר אותי פומבית? יש לך משהו? הנה הטלפון של הדובר, תדבר איתו. אז באמת מי מנהיג ומי מונהג, זה נושא... אני חייב להגיד שאני הייתי בטוח בהתחלה כשחברת כנסת אחת סירבה לי בטיעון הזה שאני לא יכולה להיפגש על המסך עם אורית סטרוק, אמרתי, טוב, הזויה, עד כדי אחת. כש... אבל אותה תשובה, אחת אחרי השנייה, מאותו עם, מאותו משכן, אני נמצא בימים מאוד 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 מתסכלים בדבר הזה, ואני באמת שואל את עצמי, לאן אנחנו רוצים להוביל? אם אנחנו מחרימים בכזאת נחרצות מישהו מהעם, אתה יודע, אני בפוסט שהעליתי שבעקבותיו אנחנו עושים את הרעיון הזה ששיתפתי, שבאמת הפרק השלישי כנראה ייגנס, כי אנחנו לא מצליחים להגיע לנבחרות מהשמאל שהסכימו להיפגש עם אחת כמו אורית סטרוק. מישהי כתבה לי בתגובות, אפשר לראות את זה עד עכשיו, אני לא מוחק תגובות. יופי, הנה הימין החמוד הזה שאוהב להיפגש עם כולם. ואני שואל את עצמי, אולי התהפכו היוצרות? אוהב אדם ואוהב להיפגש עם כולם, זה לא היה אמור להיות השמאל, זה לא הדגל של השמאל להיות אוהב אדם. איך זה הפך להיות שם גנאי עבורי, כמישהו שמנסה לייצר את המפגשים האלה? אתה מבין? זה המצב. אני חושב שמי שעוקב אחרי השיח יכול לראות שבעצם כל דבר שמפנים האשמה, אצבע מאשימה אל הימין, בעצם זה מגיע ממקום שהם מכירים את עצמם, ואז הם מפנים את זה לאחרים. כנראה הם חושבים שכולם... אני פשוט שואל את עצמי, באמת, אוקיי, סבבה, אז יופי, אז הימין יכול עכשיו ללכת אחורה ולהגיד איזה יופי, אנחנו צודקים, אנחנו בסדר גמור, הנה איתנו לא הסכימו לדבר. אז אפשר לסיים את הדיון הזה ככה. אבל בית המקדש חרב לא בגלל שמישהו צדק ומישהו טעה. בית המקדש חרב כי שני הצדדים הלכו עם האמת שלהם עד הסוף. אני לא חושב שהשמאל רוצה להחריב את המדינה. אני לא חושב שהוא יודע שהוא טועה, אבל הוא עושה את זה כמניפולציה. אנחנו הולכים לכיוון שכל אחד מחזיק באמת, כל אחד בטוח שהאמת שלו היא ורק היא האמת,
ופעמיים בהיסטוריה זה לא הוכיח את עצמו. תראה, עודד, אני חושב שהגישה הזאת היא, קודם כל, היא נכונה בבסיסה, היא מאוד אמיתית, ואולי היא יכולה גם לעבוד במציאות אחרת, אבל לא במציאות שלנו. במציאות שבה אומרים לך, אם אתה לא תעשה מה שאני אומר, ולא אכפת לי מה עם תוצאות הבחירות, אנחנו נחריב את המדינה. כשאתה מתנהל תחת מה שנקרא אקדח שמכוון אליך, אתה לא יכול באמת לייצר שיח, כי זה יהיה שיח מעולץ שבו אתה מגיע מלכתחילה ככנוע. תשמע, אפשר לסיים את הרעיון הזה, כל מי שיצפה בו יבוא ויגיד וואו, הימין שיחק אותה, הם באמת, אנחנו שייכים למחנה הטוב, ולסיים ולהמשיך בשגרת היום. הרבה מהתגובות היו שם. יופי, הנה המחנה הימין, הוכח את עצמו שהוא יודע לדבר, תראו את השמאלנים וכו וכו. זאת לא הייתה מטרת הפוסט, וזה בטח לא מטרת הסדרה. אני הייתי רוצה שמרעיון הזה, שכל אחד שצופה בו, ישאל את עצמו מה אני עושה כדי לא להישאר באזור הצודק. תשמע, גם אני גילוי נאות, אני אומנם עובד בתאגיד, אין לי בעיה להגיד, אני בעד הרפורמה, אני כמישהו שגר בנגב ורואה את האפס יכולת להתמודד עם פרוטקשן ועם פשיעה, גם חקלאית וגם לאומנית, אני פשוט מתוסכל מהמצב הזה. אבל מה יעזור לי אם יחרב הבית ונגיד, אבל צדקתי, אבל אמרתי לכם, מה זה יעזור? ולכן אני שואל את עצמי, מה אנחנו יכולים לעשות לצד הצדק? יש לארז לברי שיר, מה עושים עם הצדק הזה על הבוקר? סבבה, אז אני צודק. כל אחד בכל זוגיות יודע, אני נשוי עם 4 ילדים, סבבה, אז אתה צודק. בסדר, אז אתה חושב שאתה צודק, אבל אנחנו צריכים להחזיק את הבית הזה. אז אני צודק, אני אישית חושב שאתה העלית השאלה שאני נוגע בה, כי אני נפגש עם חבר'ה, כמו שאתה אומר, חבר'ה מהצד השני של המתרס, אז נפגשתי עם כמה ממובילי המחאה, בעיקר הייטקיסטים שמובילים את המחאה, כמה מבעלי החברות, ישבתי איתם, ואני חושב שאם ניתן פחות מקום לקולות ההרסניים שבאים ואומרים, נחסום את נתב"ג ונשרוף את המדינה ונעלה באש את איילון, וניתן יותר מקום לקולות שבאים ואומרים, רגע, אנחנו מודאגים, אנחנו מאוד מבועלים, אבל מוכנים לדבר, אז אולי יהיה מקום לתקן. לצערי, כרגע הכל שיקולי רייטינג, גם ברשתות החברתיות, הקולות המתלהמים והצועקים והמאיימים מקבלים את שלהם. הם מקבלים את שלהם והם מצליחים באמת לייצר פה גם שיח בין אישי. אני פעם חשבתי שזה נשאר ברשתות. זה מתחיל לחלחל אפילו לאזורים של המילואים. ופעם במילואים הייתי לובש מדים, החבר מהשמאל היה לובש מדים, והיינו מוכנים, כפשוטו, למות אחד למען השני. לחמתי בלבנון השנייה, לחמתי בצוק איתן. צוק איתן נכנסתי כמילואימניק כשאשתי בחודש השביעי לילד השני שלנו. מן הסתם, כשאתה נכנס לעזה, אתה יודע שאתה מוכן לשלם הכל, הכל. והיו לימיני ולשמאלי אנשים שאני כנראה ממש ממש לא מסכים איתם. והדבר הזה מחלחל. מחלחל וזה מאוד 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 מדהיג. אנחנו אמנם פה בשיח תקשורתי וגם אותנו מעניין רייטינג, אבל אני אעשה משהו שהוא לא הוגן כלפי התוכנית שלכם ולא הוגן כלפי מקום העבודה שלי. תסגרו את הלפטופים, תסגרו את הרשתות החברתיות, צאו החוצה, תיפגשו עם אנשים. בואו נזכר במפגשים האלה, בלמה אנחנו יחד. נכון, יש לנו חילוקי דעות, אבל תמיד היו. זה לא דבר חדש. הדבר שהכי מפחיד אותי והוא ממש לא חדש, זה שנחזור על טעויות עבר. אין לי אלא להסכים איתך. תודה רבה. עודד הרוש, תודה ובהצלחה, ונקווה שהקול שלך יישמע יותר. תודה, ואתם מוזמנים כמובן להישאר ולצפות באתר האינטרנט, בערוץ היוטיוב ובדף הטוויטר שלנו. תודה. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.